אחרי כל המחמאות האלה, עכשיו אני צריך גם להוכיח. האמת היא שבשבילי דוכן כזה, זה אני נכנס לתפקיד של מרצה. אם אני אדבר פה, ישמעו אותי? אני לא רגיל לקיר ביני לבין הקהל. ככה? כן, ככה? תכוון את זה אליך. אוקיי. טוב. כי אני לא מרצה, מה, אני... אם אמא שלי הייתה רואה מה שקורה פה הערב? הרי... אגב, למדתי הנדסאי אלקטרוניקה. ברחתי בזמן. תראו כשהתחום מתפתח מאז שעזבתי. אז עונה מאוהיו, זה גם תפקיד שנלחמתי עליו, וגם... זו באמת הייתה חוויה לפגוש אדם שהוא נשאר חידה. אתם יודעים, חזרות זה 3 חודשים ביחד. חזרות על התאורה עוד לא הסתיימו. שלושה חודשים קבוצה של אנשים ביחד, זה הופך אותם לאנשים מאוד קרובים, ואם אתה גם עושה כמה הפקות עם חנוך, נדמה לך שאתה מכיר את האנשים, אבל הוא נשאר חידה. תמיד היה לו איזה קטע. למשל, בהפסקות הוא מאוד אהב לפתוח שיחות, לפתח שיחות עם אנשים. ויום אחד הוא אמר, תארו לעצמכם שהיינו חיים בתזמניה. ים, שוודיות, הוא אמר. מישהי כאן אמרה, יש לו מה להגיד על נשים, נכון? שוודיות, אין פלסטינים. ואחרי שתיקה ארוכה הוא אמר, כן, אבל בכל מקרה תיקח את עצמך איתך. וזה בעצם מספר את כל הסיפור כמעט של כל המחזות שלו, ונדמה לי שכל אחד מהזווית ומהפוזיציה, כן, מילה מאוד מודרנית, מהפוזיציה שלו, יכול לראות את החומרים של חנוך לוין. יש לי ידידה שהיא פסיכואנליטיקאית, וכל פעם כשאני מספר לה על מה אני עובד, עכשיו היא שולחת לי חומרים. אני אומר לה, אני לא עובד מזה. זה לא משם. אבל אתם לא יודעים, אנחנו השחקנים, איך אנחנו מאוהבים בטקסטים של חנוך לוין. אנחנו שומעים את ההצגה, זאת אומרת, כשאתה לא בסצנה, אתה יושב בחדר ושומע אותה באינטרקום, ואתה שומע את הטקסט של החברים, הלב מתרחב, ותמיד נשמעים המשפטים האלה של איזה טקסט, איזה טקסט, איזה טקסט. כמובן שלא כולם חושבים כמונו, והעולם מתחלק תמיד לאלה שצוחקים ולאלה שכועסים עליהם. מה אתם צוחקים? מה, משהו מצחיק פה? זה נראה לכם מצחיק? ושניהם צודקים. הרי בהשכבה אני אומר שם בשלב מסוים שיצחקו. הם עוד לא יודעים. בעולם שלנו צוחק זה שעוד לא בוכה. אז הנה הוא כתב את זה שם. וזה תמיד משעשע אותנו לשמוע את הקהלים האלה שצוחקים ורבים ביניהם. אז עונה מאוהיו מתחיל עם קבצן זקן, שמו הויביטר, עולה לבמה ואומר, שני יצרים עזים מתגוששים בי. מצד אחד אני רוצה לדפוק זונה, מצד שני חבל לי על הכסף. בכל יום אחר היה מכריע כובד החבל, אבל היום, יום ההולדת ה-70 שלי, כוחות חדשים, רעננים, פורצים אצלי לחגוג, על כן הקף נוטה לדפוק. נכנסת זונה, ג'יטה מונטה, במקרה שלנו. זונה, אני קבצן, כמה את לוקחת? אל תגזים לי במחיר. יש לי היום יום הולדת, אני מפנק את עצמי בקצת אהבה. משהו זול. וכוח סבא יש? או, יש טכניקה. מנערים אותי קצת והפקק אף מהבקבוק. התעריף הוא 100 שקל פה בחצר. 100? מה, אני תייר? אני מפה, אומרים לך, דודה.
מהשלולית שלך. אל תאמץ אותי כל כך מהר למשפחה. התעריף הוא 100 שקל פה בחצר. וככה זה ממשיך הדיון על כסף ועל המחיר לאורך כמעט 20 דקות, שהן מאוד מצחיקות. לאחר מכן הוא משלם לה בכסף של קפצן, וחנוך לקח את הזמן ואפשר לגבי אמרני, ששיחק את הויביטר, להוציא מכיס אחד שקית ולשלם לה באגורות. תארו לעצמכם 100 שקל, וגבי מעביר לה במטבעות, ואז הוא מוציא שקית שנייה ומעביר. בשלב מסוים, לאחר ש... ואז הוא בא לממש את הקנייה, וזה לא מצליח. ואז הוא אומר לה, רגע, שנייה, הוא הולך הצידה והוא מתחיל לפנטז. ואז הוא אומר, עכשיו, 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 עכשיו. זה לא מצליח, העסק נכשל, מגיע הבן, וכשהוא רואה מה קורה, הוא גם כועס על האבא שהוא מבזבז את הכסף. על מה? על מה? את הירושה. על מה אתה מבזבז? האבא אומר לו, יש היום יום הולדת. הוא אומר, אין לך יום הולדת. וחוץ מזה, מה כבר יש לחגוג אחרי גיל 9? ואז הוא פונה אל הזונה ואומר לה, אז תני לי לפחות את הדפיקה שלו. שאומרת, מה זאת אומרת? זה לא דירה בדמי מפתח. הוא אומר לה, אבא קנה דפיקה במתנה למשפחה. מה? לא ראית אף פעם אבא קונה לילד בייגלה? עכשיו הילד רוצה את הבייגלה. וככה זה מתנהל עד שבסופו של דבר הוא מממש את הקנייה, אבל הוא לא נהנה מזה לרגע, הוא רק כועס על האבא. ואחרי שגם היא עוזבת, הוא כועס עליו ואומר לו, אין לך וכו'. ואז אומר הזקן, אגב, לבן קוראים הוי מר. הוי ביטר? הוי מר, הבן כבר עברת את שמו. והשיחה בין ההוי ביטר להוי מר, אומר לו האבא, ומה לעשות עם כל החשק? עם העיניים שעוד רואות, עם הלב שמזיל ריר, לראות איך אחרים זוללים את העולם ורק אני בולע רוק? איך לחיות את השארית שעוד נותרה לי? לעמוד ולנפנף ברכת פרידה לרצונות, לחלומות, לאיברים שמשתתקים. זה מה שעליי לעשות עד סוף ימיי, לנהל טקסי פרידה. על איזה פרידה אתה מדבר, אבא? אתה הגעת עכשיו לחלק הכי יפה והכי חסכוני בחיי האדם. מילדות עד זקנה אנחנו שקועים בתפילה אחת ממושכת. שקועים בבוץ, מתפללים להיחלץ. נחלצים מהבוץ, מתפללים לטבול בדבש. טובלים בדבש, מתפללים שמישהו אחר ישקע בבוץ. מה אם כך תמציא את חיינו? התפילה. כמה יפה ומרנין את הלב לראות אדם ישיש הולך בבוקר לבית הכנסת. כובע וזקן יוצרים מסגרת קלאסית לדיוקן פניו. הולך לו בפסיעות קטנות זריזות לבית הכנסת, נכנס, מנשק את המזוזה, מיד מתחיל להשתעל קצת, לשיר קצת, להנח קצת, להתפלל קצת, ובעוד הראש מלא קדושה, הגן הירחיים מתנדנת קדימה ואחורה, בתנועות דפיקה קטנות ונמרצות. גומר להתפלל, חוזר הביתה, שותה קוסטי, מחרסם לו צנים, בגילו כבר אסור לו להכביד על הקיבה, מורט את זקנו שעה, שעתיים בשמש, ושוב, אץ רץ לבית הכנסת בפציעות קטנות זריזות. איזה קסם של חיים! איזו אידיליה חסכונית! ואתה מדבר איתי על פרידה ועל איך לחיות? במקום אחר, כאשר הזונה מגיעה אליו הביתה, אל הזקן, והיא משחקת לו כאילו שהיא תאהבה בו, זה עולה לו בעוד איזה 20-30 אלף שקל, כמה תכשיטים שהיא מוציאה, בקיצור, היא שותה ממנו את הכל, ואז מגיע שוב הבן, וכשהוא רואה את גודל האסון,
הוא אומר, ואת זה פעם, בעיני ילד, ראיתי כאלוהים. אכזבה גדולה, מה? אני לא אלוהים. לא, לא אבא, לא אלוהים. למה? למה אתה לא אלוהים? אני כל כך שמחתי עליך. אני בניתי על היכולת הלא מוגבלת שלך. למה יש לך יכולת מוגבלת, אבא? למה אתה קטן וחלש כל כך? למה אתה לא אלוהים? איפה הם הכוחות האינסופיים, הבלתי מנוצחים של אבי? Oh, אתה חייב לי את אבי הגדול, אבי הכל יכול, אבי מאז, אבי מפעם. אתה מחפש את אביך הגדול, האלוהי. גם אני מחפש את התינוק שלי מפעם, שהיה משעין את ראשו על כתפי, ונרדם, סומך עליי בעיניים עצומות. כאן היו טלטלים, תראה מה נותר. וכאן שתי לחיים, בתוכן גומות. איפה שיני החלב? איפה החיוך? רימית. תראה מה נשאר. חורבן.